זה המרכז המבקרים של הנערות, מפה יוצאים ההסעות לאתר עצמו. אנחנו במורגר, מדבר גבוה, המערות של הציורים מאתר של אונסקו. אנחנו בכניסה ממש למערות. אלה תמונות מתחילת המאה, כאשר הארכיאולוגים חיפשו פה בעיקר מסמכים, ואפשר לראות פה גם תעודה בעברית שמצאו כאן. אלה הם ציורי קיר מתוך המערות. במערות אסור לצלם, התמונות כאן הם צילומים שהורדתי מתוך האינטרנט. זה השער של האתר.